שלום, אז הדבר הבא שקניתי זהו ביצת הפתעה של הגיבורים של מארוול. אז יש פה את איירון מן, הענק הירוק ותור וכל מיני ניירות. אז אני אחתוך פה ואחזור אליכם. טוב, אז חתכתי את זה ובואו נפתח. אוקיי, זה דבוק פה עם דבק סלוטייפ. טוב, עכשיו אפשר לפתוח ושים את זה שם. צבע כחול, צבע אהוב עליי, ו נפתח. טוב, אז יש פה סיכה כזו של תור ומדבקות של גיבורי מארוול עם ספיידרמן גם, ומה שיכולתי לקבל. לי יצאה את הסיכה, הנה יש גם מחזיקי מפתחות. כן, וסוכריות, ייי. טוב, זה הכל. מקווה שנהנתם ונתראה בסרטונים הבאים. ביי.